יש לנו? יש לנו. ברוכים הבאים. שמי אריאל ואני מלווה משקיעים במשרד פוינט השקעות נדל"ן. משרד ותיק שנים שעזר לעשרות לקוחות ומשקיעים מרוצים. לחסוך במדינת ישראל זה דבר קשה, אבל בכל זאת הצלחתם להגיע לחיסכון. אז דבר ראשון, כל הכבוד לכם. אם אתם רואים את הסרטון הזה, כנראה שאתם רוצים לקבל את הידע ואת הכלים איך לעשות השקעת נדל"ן נכונה ובדרך החכמה ביותר. אז לפני הכל, בואו נתחיל מהטעויות שאנחנו צריכים לשים לב אליהם עוד לפני שאנחנו בכלל מאתרים נכס לרכישה. ותבינו, את הטעויות האלה למדנו ושמענו מעשרות משקיעים ולקוחות שהפסידו המון כסף בתהליך ההשקעה שלהם כי הם לא ידעו בכלל את מה שאנחנו הולכים להעביר לכם כאן. אז הצלחתם להשיג את ההון הראשוני בשביל לקבל משכנתה. הרבה מאוד מהמשקיעים לוקחים משכנתה בלי בכלל לבדוק התכנות כלכלית פיננסית אם הם יכולים לעמוד בהחזרים גם אם במקרה והדירה עומדת ריקה חצי שנה. ודבר שני, הם בכלל לא בודקים מה המסלולים שהם לקחו במשכנתה. זאת אומרת, אם הריבית עולה, יורדת, אין להם מושג מה קורה להם עם המשכנתה. דבר שהם יכולים לשלם הרבה מאוד כסף בלי לדעת שהם משלמים אותו בכלל. הטעות השנייה היא בדיקה משפטית מקיפה עוד לפני שפנינו לעורך דין ועוד לפני שהכנסנו למשא ומתן. דבר כזה יכול למנוע מכם להיכנס להונאות, להפסיד כסף ולבזבז המון זמן במהלך הרכישה. הטעות השלישית, ובעיניי אחת הקריטיות, זה לרכוש נכס בלי לעשות לו דוח נכס מקיף. בשפה שלנו זה נקרא דוח נכס. כי אף אחד מביננו לא אוהב לרכוש נכס ולגלות שהשכן שלו מכר את אותו נכס ב-200,000 שקל פחות. ולגבי דוח נכס אנחנו נסביר בהמשך מה זה יותר לעומק. וכל אלה הם רק חלק קטן מהטעויות שיכולות לצוץ ולגרום לכם להפסיד אלפי שקלים וזמן. בואו נבין ביחד איך להימנע מהטעויות האלה. אז בעצם בשלב הראשון, עוד לפני שאנחנו לוקחים משכנתה, תשבו עם עצמכם רגע, או עם יועץ מטעמכם, ותעשו בדיקה פיננסית כלכלית. תראו שאתם יכולים לעמוד בהחזרי המשכנתה, גם אם הנכס שלכם עכשיו יישב חצי שנה ריק. אנחנו קוראים לזה בתרחיש המחמיר ביותר. ובנוסף לזאת, קחו מסלול משכנתה בתנאים הטובים ביותר לכם ולעסקה שלכם. דבר שיכול לחסוך לכם עשרות אלפי שקלים בלקיחת משכנתה. השלב השני זה בעצם לעשות בדיקה משפטית זריזה. אנחנו בודקים נסח טאבו, טופס ארנונה ותיק בתים משותפים. אנחנו רוצים לראות שהכל נקי בנכס, שאין נערות אזהרה, שהמבנה הוא לא מבנה מסוכן. דבר כזה יכול לחסוך לכם באמת הרבה כסף, זמן, כאב ראש ובירוקרטיה בעתיד. ובשלב השלישי והחשוב ביותר זה דוח נכס. אז בואו נסביר קצת על דוח נכס. דוח נכס כולל בתוכו את כל ממוצעת היסטוריית העסקאות שנוצר באזור, ממוצע שכירויות, מה נמכר בשלוש שנים האחרונות ומה מוצע למכירה היום. בעצם הוא נותן לנו את כל הוודאות בשביל לדעת שהעסקה שלנו היא העסקה הטובה ביותר בשבילנו. הוא נותן לנו את החתימה הסופית לכך שהעסקה שלנו היא עסקה טובה. אז אחרי שהבנו איזה טעויות קיימות בעסקת נדל"ן ולמדנו גם איך להימנע מהם בצורה הטובה ביותר, בואו נלמד איך לאתר נכס בצורה הנכונה. בעצם השלב הראשון, עוד לפני שבכלל אנחנו יוצאים לאיתור נכס, אנחנו צריכים לבחור מיקום השקעה. באיזה מיקום אנחנו רוצים לקנות את הנכס שלנו. מיקום השקעה אנחנו בוחרים על פי התקציב שלנו. מעבר לתקציב אנחנו צריכים לבחור אותו על פי 3 קריטריונים חשובים. דבר ראשון, מבחינת תשתיות. איזה תשתיות יש לנו באזור שאנחנו רוצים להשקיע בו? מבחינת בתי ספר, גני ילדים, אוניברסיטאות, תחבורה ציבורית, רכבת, כל אלה נתונים שיוכלו לעזור לנו לבחור את ההשקעה שלנו. הדבר השני זה אזורי פיתוח. אנחנו רוצים לדעת אם באזור שאנחנו בוחרים להשקיע בו יש פרויקטים חדשים, יש אזורי התחדשות עירונית, מרכזי קניות כאלה או אחרות. אנחנו צריכים לדעת את זה כי כל דבר נתון כזה חשוב לנו מאוד לעסקה. הדבר השלישי והאחרון זה איכות הסביבה. אנחנו רוצים לבחור את הנכס שלנו באזור שסביבה מתפתחת, שהפארקים בו נקיים, האזורים נמצאים באיכות גבוהה. ואת כל הנתונים האלה אנחנו נוכל להשיג דרך אתר מדלן. אז בעצם השלב השני זה לאתר נכס בצורה הנכונה ביותר, ואנחנו עושים את זה בכמה דרכים. הדרך הראשונה זה בעצם דרך אתרי נדל"ן. שזה יכול להיות כמו קומו, יד 2, פייסבוק, מרקט פלייס, מדלן, כל אלו אתרים שמשווקים שם נכסים באופן יומיומי. השלב השני זה בעצם עבודה עם מתווכים. עבודה עם מתווכים ספציפית שעובדים ומכירים את השוק שאתם הולכים לקנות בו את הדירה. זה יחסוך לכם הרבה זמן ועלויות. השלב השלישי והאחרון זה בעצם מכרזים פרטיים וציבוריים. מכרזים אנחנו יכולים בדרך כלל לראות בעיתונים או ברשתות החברתיות, וזה בעצם כמו כונס נכסים. לפעמים זה יכול להיות עסקה טובה ולפעמים פחות. בעצם השלב השלישי והאחרון זה בדיקות פיזיות למבנה ולנכס. כי גם אם הדירה עברה אתמול שיפוץ, אנחנו לא יודעים מה האינסטלציה של הבניין אומרת. וזה יכול לחסוך לנו הרבה בעיות בעתיד. אז אנחנו קודם כל בודקים את יציבות המבנה, שאין סדקים, אין לו חריגות בנייה, אין לו בעיות כאלה ואחרות, ושהמבנה הוא לא מבנה מסוכן, חשוב ביותר. מעבר לזה אנחנו בודקים תשתיות ואינסטלציה.
אנחנו רוצים לראות שכל התשתיות שם תקינות, אין לנו פיצוצים כאלה ואחרים והכל עובד כמו בספר. והדבר השלישי זה בעצם לבדוק את הגג. לראות שאין שם רטיבויות, נזילויות, או שאין שם מים עומדים, שכל הדודים בסדר, דבר שיכול לחסוך לנו הרבה כסף ועלויות בעתיד. מעבר לכל זה, כמובן חשוב לנו לשים לב ולעשות בדיקה גם לתוך הנכס. גם אם הוא עבר שיפוץ אתמול, צריך לבוא ולשים לב, כי בסופו של דבר האחריות עליכם. טיפ קטן לי אליכם. אחרי כל זה שמצאנו מיקום, מצאנו נכס, ואנחנו עשינו את כל הבדיקות שצריך לעשות, במשא ומתן תגיעו מוכנים כמה שיותר מידע על הנכס ועל המוכר. אז אם נשארתם פה עד עכשיו, כנראה שבאמת חשוב לכם לעשות עסקת נדל"ן מוצלחת. ובשביל זה יצאנו בהטבה מטורפת של 30% הנחה בשבילכם ב-Invest Planner שלנו. והוא כולל בניית תוכנית אסטרטגיה ותכנון פיננסי מותאם אישית, בניית תמהיל משכנתא שמותאמת לתוכנית אסטרטגיה, והחוברת שלנו, איך לעשות נדל"ן לבד בכמה צעדים פשוטים. וכמובן, מעבר לכל זה אתם נכנסים איתנו לקבוצת וואטסאפ איתי ועם היועץ משכנתאות שלנו, שבה אתם יכולים לשאול את כל השאלות שיש לכם ולקבל את כל המענה והמעטפת בשביל העסקת נדל"ן שלכם.